יושב לידך, אולי תגדל, עד גיל 15 וחצי תגיע למה שהוא עושה. חן ואורי, שווי, תודה רבה. תודה. שמחים מאוד שניתן לכם הבמה לספר את זה. אז אלון גרוסמן, שיושב כאן, הוא רק בן 15 וחצי, את זה כבר אמרנו, אבל מה שאתם לא יודעים זה שבסוף השנה הוא יסיים תואר דו-חוגי בביולוגיה וכימיה, הוא מתכנן להתחיל מיד אחר כך תואר שני, שלום אלון. היי, בוקר טוב. אז צריך כמובן קודם כל להגיד, אתה הולך לבית ספר כרגיל, ושאתה פעיל בחוגים ובכל הדברים האלה. אני מדריך בצופים. מדריך, איזה צופים? הרצליה? איזה... שבט ערד. שבט? ערד. ערד בהרצליה? שבט ערד בהרצליה. כן, זה כבר... אבל זה ערד באלף. ערד באלף, או לפחות זה. יש גם שבט זהב? אתה רואה, בדיוק ככה מגיבים לבדיחות. אנשים אינטליגנטים. אלון, מה מביא ילד, ילד, אין מה לעשות, נער, צעיר, ללכת ללמוד באוניברסיטה בגיל כל כך צעיר? פשוט רצון וסקרנות לנושא. שזה הנושא הוא כימיה ו... ביולוגיה. ביולוגיה. עניין אותי הנושא, ולכן, וברגע ששמעתי על האופציה, אז הלכתי לעשות את זה. המסלול הוא בעצם שעות אקדמיות, מול בגרויות, נכון? אתה צריך פחות לעשות בגרויות עכשיו. כן, אז יש תוכנית של המרת בגרויות, שזה כמה קורסים, כל קורס ממיר שאלון בגרות, קורס או שניים. במקצועות זה בגרות של 5 יחידות והכל, אבל התואר כולו זה מעבר לכך. יש עוד הרבה קורסים שצריך מעבר לכך כדי להשלים תואר, זה לא איזה 4 קורסים סך הכל. רגע, לא הבנתי. אתה לא עושה... הרי אין בגרות בכימיה וביולוגיה. לא, יש. יש? בגרות 5, זה אחת הרחבות, זה לא חובה. אבל אתה מחויב לעשות אותם או לא? זה בחירה. אנשים צריכים לבחור מקצועות הרחבה, הם יכולים לבחור כימיה או ביולוגיה, ואני ממיר את זה דרך האוניברסיטה. אז אני לא צריך להגיע לשיעורים. מתי אתה... הוא עושה כזה בגרות ביד אחת קשורה מאחורי הגב, ואני כבר עשיתי תואר ראשון, אני בכלל לא צריך לעשות בגרות. למשל, מתי אתה מבין שזה דבר שנורא נורא מעניין אותך? זה התחיל בכיתה א' או ש... אני לא מסוגל לחשוב על תאריך מסוים, אבל אהבתי את הנושא, אני זוכר... שלפני יומיים הסתכלתי באיזה ספר שיש לנו בבית על כלבים, נדמה לי, ופשוט נזכרתי שקראתי אותו בגיל יחסית קטן, ספר יחסית עבה. סתם עניין אותי. זה פשוט משהו שמאפיין אותי. למדן וידען. איך זה משתלב עם החיים החברתיים שלך? אז אני דואג לשלב את זה. זה כמובן לא קל, כי זה תואר, אני עושה תואר ראשון במשרה מלאה. זה נורא... במשרה מלאה הכוונה לימודים הם מלאים. לימודים ב... אני אומר, לימודים במשקל זמנים של משרה מלאה. וביחד עם זה יש לי בית ספר. אז יוצא שאני כאילו בעומס של שתי משרות. זה כיף, אתה נהנה מזה. כן, אני עושה את זה רק כי אני נהנה מזה, זה... בלתי אפשרי לעשות את זה אם לא נהנים מזה. מה אתה עושה עם זה בעתיד? מה תעשה עם זה? אני בדיוק חשבתי, האם הצבא יכול להכיל כזה ירוש? יש כל מיני תוכניות בצבא, אני עוד לא קיבלתי צו ראשון, אני עוד לא התחלתי להתנהל לכל הדברים האלה. כן. אבל בסופו של דבר, כרגע אני מוצא את ה... אני עובד הרבה על לשלב את החיים האישיים שלי בזה. אני משקיע ואני מצליח לעשות את זה, גם לומדים להסתגל לזה. כן, תגיד, מה התכנים שאתה לומד עכשיו? זאת אומרת, כימיה זה יפה, אבל מה פיזית, נגיד, מה המבחן הבא שלך, במה הוא יהיה? הקורסים שאני עושה בסמסטר הבא הם תרמודינמיקה, פיזיולוגיה של הצמח, החולייתנים והתא מבנה ופעילות. יש כאן חולייתנית, אתה יכול... מה זה חולייתנים, טים? כל מי שיש לו חוליות. כן? אני מניח זה... אם אתה מניח זה כבר לא טוב. אגב, יש בעלי חיים בלי, שהם לא חולייתנים? בטח, זה נחש. יש אורגניזמים שהם לא חולייתנים, אבל אני אוכל לספר על זה יותר טוב כשאני אעשה את הקורס. אופה, עוד לא התחלתי. הכין אותנו אוקטובר, רק נפתח את שנת הלימודים. מה כבר למדת? במה אתה כאילו ספץ עכשיו? נושאים שאני טוב בהם מאוד, זה גנטיקה, זה ביוכימיה. מה זה ביוכימיה? זה על הכימיה של ריאקציות, כימיה של ריאקציות באורגניזמים, ריאקציות ביולוגיות. אוקיי. יפה. עכשיו, עוד שאלה. מה אתה הולך ללמוד בתואר השני? בתואר השני, האמת שאני עוד לא לגמרי החלטתי. אני יכול ללכת או לכימיה או לביולוגיה, עוד לא לגמרי נסגרתי על זה. יפה. כשאני אהיה לגמרי סגור, אני אוכל להגיד... יפה. מה עם תרמודינמיקה של האטמוספירה? של האוויר, של המשקעים. של העננים, בזה אני יכול להסביר לך דבר אחד או שניים, חבוב. טוב, נעשה את תחזית קצרה. תודה רבה, אלון גרוסמן, שבאת אלינו בהצלחה, כמובן. תקשיבי, אנחנו מעלים את התחזית קצת יותר גבוה בתוכנית, כי יש גשמים בדרך, וזה יכול להיות חזק.